אדם שעושה עבירות. הקדוש ברוך הוא אומר, קלני מראשי, קלני מזרועי. הקדוש ברוך הוא בוכה על זה שהוא צריך להעניש אותנו, כי מידת הדין מחייבת, והקדוש ברוך הוא לא רוצה, לא רוצה. אז זאת אומרת, בן אדם צריך לדעת, הקדוש ברוך הוא גם אם נותן לנו שני פליקים, הוא בוכה, הוא בוכה. במסתרים תבכה נפשי מפני גבה, אומרים חכמים, הקדוש ברוך הוא בוכה במקום שנקרא מסתרים, מפני שנתלה גאוותן של ישראל וניתנה לאומות העולם. והרב יעקב ברייש, זכר צדיק וברכה, שהיה בדין בציריך, אמר את זה בספר חלקת יעקב, שהיום רואים שאנשים יהודים, במקום לכבד תלמידי חכמים אמיתיים, אברכים, בני ישיבות אמיתיים וכו', מעריכים זה דוקטור, זה פרופסור, מעריכים אנשים עם שמות של גויים, ונתלה גאוותן של ישראל, במקום להתגאות ביהודי המקורי, מתגאים בשל אומות העולם. על זה בוכה הקדוש ברוך הוא גם כן. עולם הבא זה עולם חמישי, עולם שני זה גן עדן או גיהנום, עולם הבא זה האחרון, זה אחרי ימות משיח, אחרי תחיית המתים. הגן עדן זה הכנה לקראת הימים שיבואו אחר כך, שזה זמן תחיית המתים ועולם הבא. ומרגילים את האדם קודם כל לקבל רוחניות בכמות כזאת כמו שיש שם. בגן עדן, בוא נגיד שאתה מגיע לגן עדן ואתה נמצא ברמה של השם שלך, זה מי שאתה, מה שטרחת זה מה שקיבלת. אתה לא יכול לעלות למעלה יותר גבוה גבוה, אתה לא תגיע לרשי ולא לרמב״ם ולא עכשיו בתחיית המתים יקומו כל גדולי העולם, מהאדם הראשון ונוח ועבר ואברהם ויצחק ויעקב השבטים וכולם, ואתה תהיה איתם ביחד פה. זה דבר אחר לגמרי לגמרי, שגם בגן עדן לא יכולת לזכות לו. ואחרי זה, אחרי אלף שנה שהסתיימו אלף השביעים, כולם הולכים לעולם הבא, מי שראוי לפי מה שהוא הכין.